אוקיי, צהריים טובים לכולם. היום יש לנו פגישה מיועדת לשיטות אופטימיזציה חד-מימדיות וחיפוש קווי, וזה קוויז שלנו. לוקחים שיטה גולדן סקשן, אני לא יודע עד כמה מקובל חיתוך זהב בעברית, אומרים, או לא. ונגיד, אני רוצה למצוא מינימום של פונקציה שכתובה פה, ערך מוחלט של x מינוס 0.49. בכוונה בחרתי את הנקודה הזאת, שמינימום יהיה קצת שמאלה ממרכז של אינטרוול התחלתי. אינטרוול התחלתי אנחנו בוחרים בין 0 ל-1, ולעשות ביד או עם קלקולטור כמה צעדים ראשונים של שיטה. יש שם מספר טאו, בוא נפתח גם, יש מספר טאו שמשתמשים בשיטה, אפשר לעשות אותו, לקחת אותו בערך. אם מישהו יכול לעשות בשבילי חשבון מהיר, מה שלוש ספרות ראשונות של טאו? אני אעשה את זה, זה יוצא שנייה, 0.382. 0.382, זהו, או 0.38, מה שבא לכם, אם אתם רוצים ממש לעשות אפילו ביד. כל החשבון, 0.38 גם מספיק לעשות. ואני אעשה עוד פעם סוויץ' למשימה שלנו. אז לוקחים קטע התחלתי, מחלקים ביחס לטאו, כן, ובדקים ומתקדמים. זה ייקח כמה דקות, אז אני, מה שבדרך כלל אני אעשה, אני אעשה, עוצר את ההקלטה, פאוזרי. טוב, בסדר, כן. אתם רואים את המסך, נכון? רואים, טוב, בסדר. Okay. יש כלים, מה שנקרא קאם סקאנר או משהו כזה, זה יותר טוב, כן, תודה רבה. כן, אוקיי. Okay. אז קודם כל הטווח שלנו זה מ-0 עד 1, אז אני פה, איך שעשינו מקודם, אני חילקתי, אתם רואים את החבר, נכון? את החבר שלי? כן, רואים. אוקיי. אז תחום כאילו הוא מ-A עד D, כאשר באיטרציה הראשונה A זה 0 ו-D זה 1, ולפי האלגוריתם בוחרים שתי נקודות B ו-C, כך שהאורך של A-B הוא tau delta 0, וגם C-D הוא tau delta 0. כן. אז פה באיטרציה הראשונה עוד פעם, אז A1 זה 0, D1 זה 1, והערכים של הפונקציה זה 0.49 ו-0.51 בקצוות. עכשיו כדי למצוא נקודה B1, אז זה כאילו הסכום של A1 פלוס tau delta 0, כן. וזה יוצא 0.382. כנ"ל C1 זה D1 מינוס tau delta 0, זה יוצא 0.618. כן. ופה מצאת את הערכים של הפונקציה בנקודות B1 ו-C1. אלו הערכים שיוצאים. ועכשיו כדי ללכת את הטרסה הבאה צריכים לבדוק מי יותר גדול. אז פה T1 יותר גדול מ-B1, לכן אנחנו הולכים עכשיו לטווח של, הטווח החדש שלנו זה מ-A עד C, זה כאילו התחום החדש שלנו. אז פה מגדירים ש-A2 הוא שווה A1 באיטרציה הראשונה, D2 החדש הוא C1 באיטרציה הראשונה. אוקיי? נכון, עכשיו הולכים לאיטרציה אתה יכול השנייה. רק לסמן, אם אתה יכול לחזור לציור
כי הוא באמת עוזר לנו. אולי להקטין ככה שציור יהיה בפינה עליונה, שביחד לנסות, לא, ציור אני מתכוון ABCD, שהוא יהיה כן. בחלק עליון, הכי עליון של מסך שלך, אבל הוא לא ייעלם. תעשה סקרול, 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 תמשיך, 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 תמשיך. חטא. זה, זהו, ואם יצטרך עוד משהו. אז עכשיו אתה יכול, בזום אפשר לסמן, כן? לעשות אני יכול לך. פרקטיקה. תסמן נקודות קצה באיטרציה שנייה, בציור שלך. אוקיי. אז פה זה נקודת קצה 2, כן. וזה הנקודת קצה השנייה. כן. זה כאילו הדבר החדש אתה שלנו. יכול גם לצייר איפה בערך אתה תשים נקודה חדשה. נכון, אז נקודה חדשה עכשיו, זה כאילו הטווח שלנו זה דלתא 1, אז בואו נגיד פה ופה, כאשר שנייה, כל שנייה. זה, ועוד דבר כן, מאוד, כן, תמשיך ואנחנו נדון. ואני מזמין ופה, גם כולם. כי זה נקודה, הגענו לנקודה מרכזית של שיטה, כן. מה קרה כן. באיטרציה 2? ופה זה דלתא 1 וזה גם טאו, סליחה. אנחנו רואים ושאלה טוב? שלי, אילו חשבון היה מדויק, יש נקודה שכבר הייתה בשימוש שהיא חוזרת באיטרציה שנייה? חוץ מזה. שהיא, יש נקודה C שחוזרת. היא שחוזרת, ו-A כמובן. וגם נקודה B גם כן. חוזרת, איך שאני. נקודה B חוזרת. אתה יכול לסמן אפילו באותו צבע, כן, משהו זה כאילו, קטן. זה משהו ככה, כן. ואיפה יהיה עוד, רק עוד נקודה אחת נצטרך. איפה היא נמצאת בציור? כי... אז פה, כן, אז בוא נגיד זה הנקודה החדשה, פה זה כאילו B2 שלנו. ופה, לא סליחה, זה הבי עכשיו הופך ל-C2, ופה זה B2 החדשה. כן, אז זה הנקודה החדשה היחידה שאתה מחשב שם נכון. ערך של פונקציה. בדיוק. למרות שבגלל שעשינו בערך, פה יש קצת טוב, בסדר, כן. נכון. אז פה הנקודה החדשה היא עוד פעם, A2, ואז הולכים ימינה, טאו כפול דלתא 1. ודלתא 1, אני חשבתי את זה פה, זה כאילו הטווח החדש שלנו, מ-A עד C המקוריים, וזה בערך 0.618. כן. זה דלתא 1. אז זה אומר ש-B2 הוא עוד פעם, A2 פלוס טאו דלתא 1, יוצא 0.236. כן. אז מפה הערך של הפונקציה זה 0.254, ב-B2, ב-C2 שכבר חשבנו עליו קודם, זה 0.108, הערך של הפונקציה. כן. אוקיי? עכשיו הולכים לאיטרציה הבאה, אז עוד פעם, אבל בודקים מי אם יותר אתה גדול. יכול ככה שציור יישאר, כן. לעשות אולי יותר קטן, אבל שציור יישאר ב... כן, שציור יישאר ב... אתה יכול לעשות סקרולינג, שאולי הוא יהיה בחלק עליון, אבל שהוא יישאר ראינו. על הדף, על המסך. ככה אתם רואים, נכון? את הציור? כן. אתם רואים את הציור? אוקיי. אז כן. עכשיו באיטרציה הבאה אומר לך ש-B יותר גדול מ-C. אז פה, אז הטווח החדש שלנו זה מפה. שנייה. אני את הצבע. אוקיי. טוב, לא כל כך רעים, אולי כחול או משהו. אז בואו נעשה אפילו יותר עבה. כחול, ככה. כחול הוא הכי טוב. כן. אוקיי, מאוד עבה. אז A חדש, A3 שלנו החדש הוא B2 שזה פה, כן. ו-D3 החדש זה D2, ו-D2 זה C1 זה פה. זה כאילו הטווח החדש שלנו, באיטרציה השלישית. נדמה לי שמספיק, תודה רבה, אבל שדברים יישארו על המסך. אם יש למישהו הערות, התייחסות.
פה נקודה, דווקא מקום חשוב. כולם מסכימים עם מאג'? מסכימים בערכים, רק באיזשהו מקום אצלי בדיוק ה-F של B2 ו-F של C2 כאילו כן. התבלבל לי פה בדיוק הכיוון, בגלל זה הוא ברח לי עוד יותר אחורה. כן, כי אנחנו יודעים איפה מינימום, כן? עדיין אצל מאג'ד הטווח הוא כולל מינימום אמיתי, כן? שמינימום אמיתי זה 0.49. כן, זה בעצם כל צעד חייב לשמור לך את המינימום בטווח, אחרת נכון, זה יש שליטה באג. עצמית מצוינת, גרפית, כן? נכון. טוב, גם אחרים מסכימים, כן? טוב, אז תודה רבה, תודה רבה, מאג'. יאללה, כיף. אתה יכול לעצור שיתוף מסך עם שאלות נוספות, ואני אראה את המסך שלי. אני מקווה שההקלטה שלי הולכת, כן, יש, אוקיי. טוב, מצוין, אז אנחנו רעננו חיתוך זהב, שיטה של חיתוך זהב, שיטה של חצייה, כן? מישהו יודע בייסקשן בעברית? נדמה לי שמשהו כמו חצייה. גם עברנו. זה בהרצאה אתה מתכוון, לא עכשיו. בהרצאה, כן, כן, עכשיו... שכל פעם אתה חוצה לשניים, נכון? כן. אוקיי. זו שיטה מאוד פשוטה. שיטה מאוד פשוטה ודי יעילה, כן? תוך... 10 צעדים פי כמה אני מקטין קטע של אי-ודאות. 2 בחזקת מינוס 10. כמה זה? אל אחד, אלפית. נכון. וב-20 צעדים כמה זה? מיליונית אולי? מיליון? כמה זה יוצא? כן, בערך משהו אחד. כזה. אז גם אפילו שיטה הכי פשוטה היא יחסית יעילה. אפשר לשאול שאלה על הפונקציה? על השקף הזה? כן. כן. בהקלטות אמרת איזשהו מושג, אני לא זוכר אם אני מבטא אותו נכון, יונימודל או משהו כזה על הפונקציה שצריכה אונימדלית, לרדת. כן, נכון. זו דרישה שאנחנו צריכים לשימוש בשיטה הזאת? אם לפונקציה יש, אם פונקציה אונימדלית, יש לה רק מינימום אחד, אז שיטה הזאת היא ודאי יתכנס. אם יש יותר ממינימום אחד, אז קודם כל שיטה הזאת היא על אפס של נגזרת, כן? היא לא מתייחסת לערכים של פונקציה בכלל, היא מתייחסת לנגזרות. או שיטה בסיסית של חצייה היא למציאת אפס של פונקציה, לא מינימום של פונקציה. ואם זה לא אונימודלי, אז יכול להיות שהיא תמצא איזשהו מינימום לוקאלי אחר. אני לא יודע... או שהיא פשוט תלך לאיזה קצה של התחום או משהו, לא? אם היא רק עולה למשל, או משהו כזה. יכול להיות, כן. אנחנו פה יותר מעוניינים במקרה הפשוט הזה. כן. ואני משאיר לכם לחשוב ולהתייחס ולשים את זה אפילו בקבוצת דיון. מה אתם חושבים שיקרה בתנאים לא רגילים? כן. אז היה בייסקשן, גולדן סקשן. עכשיו שיטות עם אינטרפולציה ריבועית וקובית, שאם יש לי נגיד 3 נקודות, אני יכול להעביר פרבולה
ריבועית ואז לחפש מינימום. בהרצאה אין דבר מאוד מעניין שהוא נמצא פה בשקף שלי, שיש מה שנקרא פולינומיאל של לגרנג'. דרך אגב, בעברית אומרים פולינומיאל או יש עוד מילה? רב איברי או משהו כזה? איך אתם אומרים? פולינום, פולינום. בבית ספר אומרים פולינום, כן? כן. כי ברוסית יש מילה מיוחדת, רוסית לזה. בסדר. אז יש לגרנג' פולינומיאל שהוא ממש בצורה אנליטית יכול להעביר פולינום דרך מספר נקודות, וזה נוסחה כללית שהיא פה, היא קצת מסובכת, הרבה יותר קל להסתכל ב... אתם יכולים קצת להתבנן בנוסחה? אני אפילו יכול לתת דקה להתבנן. יש פה איזשהו ביטוי בסיסי שאיברים בביטוי נתונים בנוסחה למטה, ש-X ו-Y זה נקודות פה, לכל X, נגיד ל-X0 יש ערך Y0. אבל כדי לא לשבור את הראש, אנחנו מיד עוברים לדוגמה. אם יש לי שלוש נקודות ואני צריך להעביר פרבולה ריבועית, יש לי נקודות x0, x1 וx2, ובהתאם y0, y1 וy2, וזה נוסחה מאוד פשוטה לפולינום של לגרנג' שמיד נותנת לכם פתרון לדברים שאמרתי בהרצאה. זה יכולים להיות כמה פולינומים דרך נקודות, נכון? נראה לי פרבולה אולי כן אחת, אבל מקרים אחרים יכולים להיות כמה פולינומים, אז איך הוא מחליט איזה פולינום להתאים לנקודות? אם חזקה של פולינום היא מינימלית למספר נקודות, נגיד אם יש לי שלוש נקודות, אז פרבולה ריבועית היא יחידה, אם יש לי ארבע נקודות, אז פרבולה קובית היא יחידה, כן, פולינום קובי, וכך הלאה. קיצור, זה פולינום מינימלי, בחזקה מינימלית שעובר דרך כל הנקודות. ואני שואל, האם אני פשוט בעין יכול לראות שהנוסחה הזאת היא נכונה? היא נראית קצת מסובכת. אבל בואו נחשוב ביחד. אם אני נמצא בנקודה, אם אני מציב פה במקום x, x0, מה יהיה ערך של פולינום? מה יקרה עם כל העברים האלה? תקבל y0, לא? תקבל y0, כי העברים האחרים יש בהם x מינוס x0, אז הם יצטמצמו, נכון? מצוין, מצוין, נכון. רגע, אבל זה יוצא 0 חלקי 0, לא? לא, כן. לא, אתה צודק, צודק. אם אני מציב פה x0, אז כן, פה כן, זה 0, 0 חלקי משהו, נכון. ובאיבר הראשון אין x0 במונה, כן? ואני גם רואה שזה פולינום מחזקה 2, כן? כי כל מונה זה משהו מחזקה 2, כן? ומחנה זה בכלל, מחנה זה משהו קבוע, כן? זה קונסטנט. אז קל מאוד לראות שהנוסחה הזאת היא נכונה. וכמובן אותו דבר ב-X1, כן? רק איבר הזה יישמר, ואיבר ראשון ואיבר אחרון יהיו 0.
זהו, זה טוב לדעת דברים כאלה. מה עוד יש מעניין? לאינטרפולציה קובית זה לא יעבוד, כי באינטרפולציה קובית אנחנו משתמשים שתי נקודות, אבל בכל נקודה אנחנו משתמשים גם ערך, גם... מה זה סלופ בעברית? וואו, ברכים לי מילים. לא, שיפוע? שיפוע. שיפוע. לא, לא נתתי הרצאות הרבה שנים בעברית. שיפוע, כן. אז משתמשים ארבע מספרים, שני שיפועים ושני ערכים. בגלל זה נוסחה לגרנג' לא עובדת, אבל אולי יש עוד נוסחה חכמה, אני אף פעם לא נכנסתי לעומק הדברים האלה. מי שימצא יהיה יפה. אנחנו יכולים, כן, לעבור בצורה די חופשית, אתם יודעים, הקלטה מלפני שנה שהיא בפלייליסט היא מצוינת, אז מי שרוצה להיכנס יותר לפרטים הוא יכול להתייחס, ופה אנחנו יכולים להיות בדיון חופשי מה שנקרא. אני אעבור שקף שקף ואתם תתייחסו. אם יש שאלות, אם אין שאלות אנחנו ממשיכים. ופה לא נשאר הרבה. אומרים שבאופטימיזציה רב-מימדי, איפה שאנחנו משתמשים באופטימיזציה חד-מימדית, שוב פעם, הציור הזה לא מופיע בהרצאה הזאת, הוא מופיע בהרצאה אחרת. אם אני רוצה לעשות מינימום של פונקציה, נגיד של שתי משתנים, וזה קווי גובה שלה, כמו במפה גיאוגרפית, אז נגיד אם שיטה גרדיאנטית, אנחנו הולכים בניצב לקו גובה, בכיוון גרדיאנט. ואז עושים מינימיזציה לאורך קו הזה. אפשר לעשות מינימיזציה מדויקת, או אפשר לעשות מינימיזציה גסה, שכלל הארמיו הוא נותן לנו נוסחה איך לעשות את זה. וזה מה שנקרא גודל צד. אז יש לנו וקטור בכיוון, שזה dk, ואלפא אנחנו בוחרים לפי חיפוש קווי מדויק או לא מדויק, ופה יש דרישה שנגזרת בכיוון, כן? אתם זוכרים שנגזרת כיוונית זה מכפלה פנימית של גרדיאנט בנקודה עם כיוון. היא צריכה להיות שלילית, כלומר זה צריך להיות כיוון ירידה. לנוסחה הזאת אין שאלות? זה ברור? איך אתה בוחר את ה-DK? אז זהו, בצורה הכי פרימיטיבית אנחנו יכולים לבחור אותו כמו מינוס גרדיאנט, ומקבלים שיטה שנקרא באנגלית, נקראת באנגלית steepest descent או gradient descent, ירידה גרדיאנטית. אבל אנחנו בהמשך נלמד שיטות יותר חכמות, כמו שיטת ניוטון, שמתכנסות הרבה יותר מהר מירידה גרדיאנטית. שאלה לגבי האלפא, קצת דיברת על זה בהרצאה, שיש כל מיני אפשרויות לבחור אם הסטפ סייז הוא חוץ מקבוע, גם יש אופציות נוספות. לא כל כך, כמו שדיברת ולא הקשבתי, לגבי האוברשוטינג של האם אנחנו יכולים לעשות חישוב כדי למצוא צעד כזה שהוא לא יגיע כאילו לצד השני של כאילו ללכת רק בירידה, אם יש כן. לנו חישוב יעיל יחסית לזה. כן. אז מה שאנחנו לומדים פה זה כלל הארמיו
בודק זה ממש בצורה אמפירית, כן? כן. כלומר, אפילו אם אנחנו עשינו אוברשוט, אנחנו בודקים ערך פונקציה וחזרים אחורה. האם אפשר מראש לעשות את זה? לפעמים יש ידע מראש על נגיד נגזרת שנייה של נגזרת שנייה מקסימלי, מה שנקרא ליפשיץ קונסטנט של גרדיאנט. אם יודעים זה מראש, אז אפשר מראש לארגן תהליך ככה שזה לא יקרה. ויש שיטות אדפטיביות גם בצד הזה. קצת מגדילים, ואם יש אוברשוט, אז מקטינים צד ראשוני, כן? עושים... השאלה שלי דווקא, האם יש איזשהו משהו אנליטי שאני יכול למשל לדרוש שב-99% הסיכוי שלי לא לעשות לברוח, אבל במעט מינימום דגימות שמבטיחות לי את האחוז דיוק שביקשתי? אם אחוזים לא, אבל אם מה שנקרא ליפשיץ קונסטנט של גרדיאנט, איפה? רק שנייה. פה. אם אתה תסתכל על... נו, זה לא אנוטייט? אנוטייט? משהו השתבש בזום שלי? טוב, בסדר, אני יכול לעשות אנוטייט אפילו בתוך PDF. ליפשיץ? וואו. לא. משהו השתבש, סליחה. ליפשיץ קונסטנט של גרדיאנט. משום מה יש לי בעיה עם כתיבה. ליפשיץ. והמילה הזאת constant of gradient. אני רק נותן רמז איפה מחפשים. מי שלא עצלן, לא, הוא יכול להסתכל על זה. גודל צעד בלקחת לחשבון הדבר הזה. ומה הוא נותן איזה... קיצור, באחד מימד, אם יש לי שיפוע של פונקציה, כן? ואני יודע שנגזרת שנייה היא קטנה ממשהו, היא לא גדלה מדי. אז אני יודע שבצד מוגבל אני לא יגיע לנגזרת... כיוונית חיובית, משהו כזה. הוא ממש מבטיח לך, כאילו, מה, איזה גודל צד אתה לא עושה נזק, לא בורח. נכון, אבל במקרים שאתה יודע, זה לא קורה תמיד, לפעמים יודעים, או יודעים הגבלה על קבוע ליפשיץ הזאת, אז משתמשים בה. בכלל זה כאילו מבטיח לך שאתה תמיד לוקח את הצד הכי טוב? או שאיך זה לא עקב, יש לך סיכויים לעשות צעד קטן מדי. זה מבטיח רק שאתה לא עושה אוברשוטינג. שאתה לא עושה אוברשוטינג. או יש שיטות שנקרא שיטות פרוקסימל. זה יכתוב או לא? שיטות פרוקסימל. methods.
הם אומרים ככה, שאם יש לי, אם אני עומד בנקודה ואני יודע ההפך, אני יודע שנגזרת שנייה שלי היא מעבר לאיזשהו קבוע. אז אני יודע פרבולה ריבועית שהיא מעל הפונקציה שלי. כלומר, אני יודע שאם אני מגיע למינימום של פרבולה ריבועית, אני ודאי יוריד ערך של פונקציה שלי. ושיטות האלה נעשו די פופולריות. נגיד 15-20 שנות אחרונות. עושים זה באיטרציות, אתה מתכוון? באיטרציות? כלומר, אני בחרתי כיוון, כן? ואז לאורך כיוון יש לי תמונה אחת מימדית. נגיד, למטה כתובה פונקציה שלי, ולמעלה זה פרבולה ריבועית שאני יודע שהיא מג'רנטה, היא נמצאת תמיד מעל פונקציה שלי. כלומר, אם אני ירדתי בפרבולה ריבועית, אז ודאי שבפונקציה האמיתית אני גם ירדתי. היא תמיד מתחת לפרבולה. וזה שיטות פרוקסימל, הן מאוד פופולריות ולמקרים רבים די יעילות. כלומר, הן בוחרות, אפשר להגיד באיזשהו מובן, גודל צד אנליטי, כן? שוב פעם, זה יכול להיות אנדרשוט, אבל בגדול, בעיות רבות זה עובד. עובד יעיל. נדמה לי שזה, למרות שלא נשאר לנו יותר מדי, אבל טוב לעשות הפסקות. הפסקה של 10 דקות עד 35, כן? עכשיו 25, 5:25 עד 5:35. נעצר פה הקלטה. פאוז ריקורדי, כן. עשיתי. טוב. יש שאלות הערות בקשר למה שהיה? טוב, אז ממשיכים. כמעט שלא נשאר כלום, כן? זה הייתה הרשימה שבהרצאה, כן. כלל הארמיו הוא די חשוב, אתם תשתמשו בו גם בתרגיל בית. על גרדיאנט דסנט וניוטון. והרעיון הוא די פשוט. אם יש ירידה ליניארית קשורה לנגזרת של פונקציה, נגיד, אני מסתכל פונקציה בכיוון D, כן? שהיא תלויה באלפא. אז יש לה נגזרת לפונקציה חד מימדית. אנחנו אומרים בסדר, שיהיה מודל ליניארי, סיגמה כפול נגזרת. משהו כמו 0.2, או אפילו סיגמה יכול להיות מאוד קטן, יכול להיות עשירית. ואז אם אנחנו מעל את הפונקציה, מעל קו הזה, אנחנו מקטינים גודל צד עד שנגיע מתחת לקו הזה. זה מבטיח ירידה מסוימת. מבטיח התכנסות די הרבה שיטות, וזה נוח. אם אני מסתכל על פלוט של פונקציה עם מספר איטרציות, אני צריך לראות דבר מונוטוני, שהוא תמיד יורד קודם כל, כן? זה לא מרשה עלייה של פונקציה, זה לא מרשה אוברשוט אגרסיבי מדי. יותר או פחות. אפשר שאלה? כן, כן.
פה זה כאילו מתייחס למינימום לוקאלי וגם גלובלי, נכון? זה לא כאילו מפריד בין שניהם, נכון? זה זה יכול אפילו להיכנס ל... לא מחפש מינימום אמיתי, אלא אומר שבסדר, אנחנו בסדר אם אנחנו בצד שלנו נקבל איזושהי ירידה משמעותית יחסית, יהיו לנו צעדים הבאים של שיטה הגרדיאנט נגיד. אנחנו לא חייבים להיות מדויקים. מה שאמרת שפה יכול להיות יותר ממינימום לקל אחד, ועדיין שיטה עובדת בצורה סבירה. כן, זה נכון. ועוד שאלה, בוא נגיד שאתה עכשיו במקטע מסוים שהפונקציה היא בערך קבוע, ואחרי המקטע הזה יש לך מינימום. אז במקטע הזה מכיוון שיש לך נגזרת אפס, איך אתה תתקדם משם, לפי האלגוריתם הזה? כן, אם נגזרת היא אפס, כל שיטות שאנחנו לומדים בקורס שלנו זה שיטות למציאה מינימום לוקלי או נקודה קריטית. באמת, אם פונקציה לא כמורה, אפשר להיתקע בנקודת עוקף, נגיד, ששם גם יכול להיות גרדיאנט אפס, שעדיין זה לא, אפילו לא מינימום לקאלי. וזה מעבר לקורס שלנו. אנחנו דנים למקרים ששיטה מובילה לאיזשהו מינימום לקאלי, איך להגיע אליו. ואם אין לך מזל והגעת לנקודת עוקף, יש שיטות ניוטון שלקחות מ... אנחנו, קודם כל, אנחנו משתמשים עכשיו בשפה גבוהה שלשמים רבים זה מעבר, אל תפחדו ואל תתייחסו אם אתם לא מבינים. אז אם מישהו הגיע למקום כמו עוקב, כן? כמו שהוא יושב על הסוס, כן? שבכיוון אחד יש ירידה ובכיוון שני עלייה וגרדיאנט יכול להיות אפס. אז יש שיטות מסדר שני שאמרות שבסדר, אז אנחנו נחפש בכיוון של נגזרת שנייה שלילית, כן? של שם שירד, זה כיוון אחד, גישה אחת, וגישה אחרת, יש שיטות שנקראות Trust Region, פה צריך לכתוב קצת. Trust region. משהו השתבש עם כתיבה של זום. Annotate. לא עובד לי annotate. למה? לא יודע. טוב. אז אני אעשה annotate פה שוב פעם ב... הקרבה, יש שיטות שנקראות Trust Region. Trust Region. והרעיון שבנים נגיד מודל ריבועית של פונקציה, זה לא עובד. אם אני נמצא ב... לא, אם אני אמצא בנקודה מסוימת, אני בונה כדור מסביב לנקודה ולפונקציה ריבועית, אני בונה קודם כל קירוב ריבועי לפונקציה שלי, שאני עושה אופטימיזציה, ונתברר שאפשר לעשות מינימיזציה אנליטית של מודל ריבועית על הכדור. וזה נותן לי אפשרות לברוח מנקודות כאלה שאולי גרדיאנט שם אפס, אבל עדיין זה לא מינימום, זה נקודה תוקף. זה בנפנוף ידיים. אנחנו עוד נדון טיפונת על השיטות האלה, Trust Region.
Trust region זה שיטות מאוד חשובות שהן קצת טכניות ומעבר לקורס שלנו, אבל מי שמעוניין באופטימיזציה בצורה רצינית, טוב לו לפתוח ולהסתכל לשם. לא כל כך הבנתי את איך אתה מחפש סביב הכדור, כאילו. השאלה אחרת, אם יש לי, אנחנו ממש, זה מוקדם מדי, זה דיון מקדים. קודם כל, אם יש לי פונקציה ריבועית מכמה משתנים, אני יכול למצוא מינימום שלה, אם בלי אילוצים, נגיד פונקציה ריבועית כמו X transpose AX plus B transpose X, כן? אתם כבר וואו, ברח לי B transpose X. אתם כבר חכמים מספיק כדי לחשב גרדיאנט של ביטוי, ונגיד A מטריצה פוזיטיב דפינית, מוגדרת חיובית, זה חשוב. אתם חכמים מספיק כדי לכתוב גרדיאנט של ביטוי הזה ולהשוות גרדיאנט לאפס, ונתברר כדי למצוא מינימום של פונקציה ריבועית כזאת, מספיק להשוות גרדיאנט של לאפס, וזה נותן לי מינימום, סתם מינימום. אם יש לי מינימום בהגבלה שנגיד נורמה 2 של X, אני לא יודע, מינוס איזושהי נקודה, נגיד XK, נקודה נוכחית, XK. נורמה 2 בריבוע קטנה שווה מאיזשהו רדיוס R, הוא לא מרשה לי, זה אקרבט, הוא לא מרשה לי טוב מחוץ לתחום שלו, רק קטנה שווה מ-R, אז נתברר שהבעיות האלה גם אפשר לפתור, אולי בצורה אנליטית, אולי בצורה נומרית יעילה, אפשר למצוא פתרון של הבעיות האלה, וזה נותן בסיס ל-Trust Region, כי כל הזמן מסביב כל נקודה נוכחית בנים מודל כזאת ופותרים בעיית עזר, מה שכתבתי. זה ממש ממש מעבר לידע שלנו בשלב הזה של קורס, אנחנו נצטרך ללמוד מה זה אופטימיזציה עם אילוצים, כפלי לגרנץ', פונקציה דואלית, ואז נדע איך פותרים בעיה הזאת, אבל שיטה עצמה היא מאוד חשובה, שיטה של Trust Region. מבוססת על גישות כאלה. כן. נדמה לי שיותר או פחות הגענו לסוף של חלק רשמי, ואפילו אין שאלות הערות, אני עוצר שיתוף מסך. אפשר רק להסביר, אני לא סגור על כן. C כפול אלפא, למה זה ישר? כי אני לא מבין, C זה השיפוע ו... C זה בעצם נגזרת כיוונית, כן? אם יש לי פונקציה פי של אלפא, כן? שכתובה פה, נכון? רואים את העכבר שלי? רואים? כן. אני יכול לשאול שאלה,
מה הנגזרת של פי לפי אלפא? זה רק האיבר הראשון נכנס. שהיא כתובה פה, שאנחנו למדנו שזה, מישהו יכול לענות אם אני יודע גרדיאנט של פונקציה, מה נגזרת כיוונית של פונקציה בכיוון D, מישהו זוכר? מכפלה inner product עם כאילו וקטור direction של נכון, הגרדיאנט. מכפלה פנימית אומרים בעברית של כיוון D עם גרדיאנט. אז אנחנו יודעים לחשב, אנחנו יודעים גרדיאנט, גרדיאנט של פונקציה זה דבר מאוד בסיסי ובמקרים רבים אנחנו יודעים לחשב אותו אנליטית. יותר מזה, זה עובדה שאנחנו עוד נדון לחשב גרדיאנט, זה מספר חישובים, הוצאות מחשב, בערך כמו לחשב פונקציה, לא הרבה יותר מזה. אז אנחנו יודעים גרדיאנט, אז אנחנו יודעים נגזרת כיוונית שפשוט כדי לקצר כתיבה, סימנו אותה כמו סיפור. בסדר? מה זה להכפיל באלפא? אני לא כל כך מבין איך זה יוצר ישר, ומה הכוונה באלפא? אם יש לי, אם יש אלפא שווה 0, אני נמצא בנקודה של אלפא שווה 0, כן? מה המשוואה של משיק לפונקציה שלי? היא כפול אלפא. זה נגזרת כפול הפרש בין ארגומנטים. בגלל שהארגומנט עצמו הוא 0, אז אני לא כותב אלפא, אני יכול לכתוב פה אלפא מינוס 0, כן? שזה יהיה ביטוי יותר כללי. אני מקווה שאני אמחוק. אוקיי, אני הבנתי עכשיו, בסדר, תודה. אלפא זה בעצם כאילו, נקרא לזה נקוד, כאילו זה פרמטר לעד כמה אני ממשיך עם השיפוע. זה נקרא גודל צד, כן, זה פרמטר אלפא, עד כמה אני מתקדם לכיוון D. זה נקרא גודל צד. מ-0, 0, כאילו מהראשית. אנחנו מתחילים מאלפא 0. עם אלפא 0 אנחנו עוד לא התקדמנו, רק חישבנו כיוון, אבל עדיין עומדים במקום של ערך פונקציה ישן, שידוע לנו פה. ואז אנחנו שואלים עד כמה אנחנו רוצים להתקדם בכיוון הזה. הבנתי, תודה. תודה רבה על האמת. שאלות, זה כל כך חשוב גם לכם, גם לאחרים. הדיונים קטנים האלה מבררים הרבה. טוב, יש עוד שאלות? אני לא סגור על, אולי אני לא מאוד חד על ההגדרה של נגזרת כיוונית, אבל איך מפי של, הנגזרת של פי של אלפא זה נגזרת כיוונית של F? כי זה הגדרה, בוא אפילו נחזור. טוב ששאלת, זה כאילו slowly, בהדרגה, שיעור שלנו עובר לשעות קבלה. אז יש לנו זכות לחזור. מה היה מספר שקף פה כדי שאנחנו נדע 60, מספר 60. בואו נטייל אחורה בקורס שלנו. נגזרת כיוונית, איפה היא הייתה? שנייה. מה קרה פה? רק שנייה. פה, הגדרה בהרצאה 2-3 נקרא. יש פונקציה ואנחנו מגדירים, זה הגדרה של נגזרת כיוונית בכיוון R, כן? זה נגזרת לפי אלפא של ביטוי הזה, F, X0 פלוס אלפא R.
בסדר? וכשמציבים אלפא שווה 0, למה מציבים אלפא שווה 0? כי אנחנו התחלנו אוקיי. באלגוריתם אוקיי, כן, יאללה. שלנו, אנחנו מתקדמים מנקודה ישנה. כאילו מנקודה בעצם מ-x0 כשמציבים אלפא שווה 0. כן, נכון. הבנתי, בסדר. ושם פשוט בשקף המקורי, אנחנו בעצם, זה בדיוק ההגדרה, כי כשאנחנו גוזרים, אז האיבר מצד ימין ל-f, אפשר ה-f הנוסף. לחזור, חזרים לשקף מקרי, זה שקף 16, אנחנו חזרים ל-60. נו. איפה? נו. כן. כן. חזר. עכשיו זה XXK, זה בעצם ה-X0 ממה שהיינו ב... נכון. בסדר. אז עכשיו אני מבין, תודה. כן. זה משוואה שלנו, כן, נכון. עכשיו הכל יסתדר ביחד. מצוין. אז אנחנו בשעות קבלה, אפשר לשאול שאלה על כל דבר שמה שבא לכם. מתמטי, ואחר כך גם על דברים אחרים. אפשר, כאילו, משהו, שאלה מנהלתית לגבי השקפים של ה... מנהלתית, בוא, נעצור. אוקיי. בשאלות מתמטיות קודם כל, האם עדיין יש למישהו? לא. אז בואו נעשה סטופ שייר, ואפילו נעצור...